בהלוכה בשולחנורוך סימן אי אינכו אסנצי לסודויים חלק א' של משנה ברורה שבן אדם שמתפלל כבונה סברוכס שבן אדם שמתפלל אומר ברוך אתה השם, הוא צריך לכוון, מתפלל, מברך מתפלל, אומר טילים גם אולי, למרות שבטילים אומרים שלא צריך כבונה, ככה אומרים, לא יודע, ככה שמועה אומרת, אני לא יודע, זה כתוב באיזה מקום? זה לא מעכב, אבל ודאי שטוב וראוי לכוון. ודאי שעדיף לכוון. אז הדבר הבסיסי שצריך לכוון, זה שאומרים ברוך אתה השם, לכוון שהוא אדון הכל, שהוא אנחנו כמו עבד מול אדון, הוא אדון לא רק שלנו, של כל העולם, שלנו, של הגויים, של העצים, של האבנים, של החיות, של הבהמות, של כל מה שיש בעולם. יש גם עניין לכוון י"ק. או, אבל י"ק ו"ק, הרי שאומרים ברוך אתה השם, הרי המילה השם זה י"ק ו"ק, אז צריך עדיף לכוון י"ק ו"ק, למרות שהגויים אומר... מה זה יו"ת קי"ת? מה זה הכוונה? אני לא יודע. לכוון את המילה, את האותיות כנראה, לא? שאוי אוי לוי זה יו"ת קי"ת. מה, יו"ת הראשונה? המשמעות, אוי אוי לוי. אז זה ארבע אותיות אבל. אוי אוי לוי זה שלוש. מה זה ארבע? יו"ת קי"ת ו"ת קי"ת. המשמעות של השם, הכוונה של... יו"ת קי"ת ו"ת קי"ת זה אוי אוי לוי. הבנתי. מעניין, אבל זה ארבע אותיות. מה הרביעי? מה? מה רביעי מראה? מה מכוון למה? זה לא יודע. אבל זה אוי אוי וביעי. מה צריך לכוון? אוי אוי וביעי. אבל הגרום אומר שבעיקר עיקר הכוונה צריכה להיות באדון הכל, אבל בקרישמה כן יש עניין לכוון. גם ביו"ת קי"ת ו"ת קי"ת. שזה אוי אוי וביעי? או גם יו"ת קי"ת ו"ת קי"ת, לכוון את האותיות. לא, לכוון אוי אוי וביעי. לא האותיות עצמם יו"ת קי"ת ו"ת קי"ת. במקום שכתוב יו"ת קי"ת ו"ת קי"ת. זאת אומרת שאני אומר שמי ישראל השם, אני אומר השם, אוי אוי וביעי. אדוני הכל ואוי וביעי. גם אדוני הכל. שתיים. ומה זה אלוהיקים? אלוהיקים, נו. איפה אתה רואה את זה? בזכירו אלוהיקים, מכוון. בזכירו אלוהיקים, מכוון שהוא תקיף בעל היכולת ובעל הכל יחזקו לו, זאת אומרת שהוא מה שכתוב? שמה? לא, אל תקרא עכשיו מילה במילה. מה זה אומר במילים פשוטות עכשיו, בעברית? נו, תסביר לי מה זה תקיף. שהוא תקיף. כי אני יודע שאלוהיקים זה מיד הסדין. ככה אומרים בדרך כלל, אלוהיקים זה מיד הסדין. מה צריך לכוון? כתוב פה צריך לכוון שהוא תקיף. מה זה תקיף? מה זה תקיף? תקיף זה משהו מה? קשוח? שהוא תקיף כפשוטו. תקיף? כן. זאת אומרת, לא כדאי לשחק איתו. לא יודע. מה שזה תקיף. מה זה לא יודע? כן, תקיף, שהוא תקיף, כן. בא ליכולת, הוא בא לכל הסיכון, הוא יכול הכל. בא ליכולת, הוא בא לכל הסיכון, הוא יכול לעשות הכל. אבל זה נשמע משהו יותר, אני זוכר שאלוהיקים זה מיד הסדין. יכול להיות. זה מה שאני זוכר שלמדתי בזה מקום. לא קשור לכוונה. מה? הכוונה. כוונה, תקיף והיכולת.